טוב. ערב טוב נשים יקרות, ברוכות הבאות, חזק וברוך שהגעתם למרות הקור שיש עכשיו בחוץ. בואו קודם נברך בסייעתא דשמיא שיתגלה משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. שיגיע מבשר אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו גלעדי, במהרה יבוא אלינו משיח דוד אליהו הנביא זכור לטוב. אני רוצה להזכיר לכם שהשבת הזאת בשעה טובה, שבת תצווה. פרשת תצווה, אתם יכולים לראות את השיעורים לפרשת תצווה דרך הפרדס ברבנית איריס.com או בתור-anytime.com נשים יקרות. והשבת היא שבת זכור, וכל מה שאנחנו עושה היום יהיה קשור לזכור את אשר עשה לך המלך בדרך בצאתכם ממצרים. אנחנו בסייעתא דשמיא, בזכות הקדוש ברוך הוא, נלמד מי זה המלך בעולם הזה, ומאיפה זה מגיע. נלך עד לשורשים, נלך אחורה. אז כתוב נשים יקרות, על שלושה דברים נצטוו ישראל בכניסתן לארץ. וזה ממדרש תנחומה, שלושה דברים ציווה הקדוש ברוך הוא אותם ישראל כשנכנסו לארץ ישראל. הדבר הראשון, למנות עליהם מלך. הדבר השני, לבנות את בית הבחירה, את בית המקדש. והדבר השלישי, נשים יקרות, להחרית את זרעו של המלק. זה מה שנצטוו כשנכנסו לארץ ישראל. אז מי זה המלק? נחזור אחורה עכשיו, ממש אחורה לבראשית. מי זה המלק? אז אנחנו רואים ככה. כתוב על תמנה במסכת סנהדרין צדיק ט', כתוב תמנה בת מלכים הייתה. רצתה להתגייר, ראתה, באתה, כלומר באה לפני אברהם, יצחק ויעקב, ולא קיבלוה, לא נתנו לה להתגייר, לא קיבלו אותה. הלכה והייתה פילגש לאליפז בן עשיו, אמרה מותה ויהיה שפחה לאומה זו, ולא יהיה גבירה לאומה אחרת. יצא ממנה המלאק שציער את ישראל, ולמה כן? שלא היה להם להרחיקה. עכשיו וואו. תסתכלו, כתוב נשים יקרות. פרשת וישלח כתוב ותמנה הייתה פילגש לאליפז, אליפז היה בן עשיו, ותלד לאליפז את עמלק. פה אנחנו פוגשים פעם ראשונה את עמלק. אתם רואים? מתמנה. עכשיו איך יצא עמלק? מאיפה יצא אליפז? נלך לפרשה לפני זה, לפרשת תולדות. כתוב, וילך עשיו אל ישמעאל, אתם זוכרים, ישמעאל היה הדוד של עשיו, וילך עשיו אל ישמעאל, ויקח את מחלת בת ישמעאל בן אברהם. זאת אומרת, נשים יקרות, בואו נסתכל אחורה, אברהם, אבינו, ילד את יצחק וישמעאל. יצחק ילד את יעקב ועשיו. מה עשה עשיו? עשיו הלך והזדווג עם ישמעאל. הלך והתחתן עשיו עם מחלת בת ישמעאל, עם בת דודתו. כן, עם בת דודתו. כי ישמעאל הוא הדוד של עשיו. זאת אומרת, הלך והתחתן עם בת דודתו. התחתן איתה, מהם יצא אליפז. אליפז התחתן עם תמנה, ומפה יצא המלאק. תמנה? כן. למה המלאק? זה עם לק, זאת אומרת עם שליקק את דמו של ישראל כמו כלב. לכן הוא נקרא המלאק. עד כדי כך, עם שמלקק את דמו של ישראל כמו כלב. למה הוא נקרא ככה? כשהקדוש ברוך הוא עשה את עשרת המכות במצרים, הוא הראה ניסים מעל הטבע לכל העולם, כולם פחדו. כשנחצה ים סוף, לא רק ים סוף נחצה ל-12 שבילים, כל המרק בכל העולם, וכל הימות בכל העולם, הכל נחצה, שכולם ידעו על הנס. לא היה אינטרנט כמו עכשיו. כולם ידעו, אפילו קפה שיחזיק בן אדם לשתות, נחצה. בכלל שכולם ידעו על הנס. כשחצו את הים ונכנסו למדבר, כל האומות פחדו מעם ישראל, פחדו מהקדוש ברוך הוא, כי ידעו שהוא מגן על עם ישראל, הבינו שיש ריבון לעולם, שיש מלך לעולם. אבל המלאק רצה להתנגד, הוא בכוונה, הוא במצח נחושה בחוצפה, רצה להראות להם אין לכם מה לפחד, הנה אני אצא נגדם ותראו מה יקרה. מה הוא עשה? כל הנכשלים, הנכשלים זה אלה שלא התמידו בתורה, אז הענן של השכינה הוציא אותם החוצה. אלה הנכשלים. הם לא היו בתוך כל הענן, הם היו חלשים, חלשים מבחינה רוחנית.
היו בחוץ, ואז תראו מה הם עשו, מה עשה המלאק. אומר בדש תנחומה פרשת כי תצא, מה היו בית המלאק עושים? חותכים מילותיהן של ישראל וזורקים כלפי מנה ואומרים, לוקחים את הברית של עם ישראל, של הגברים, חותכים את המילה, וזורקים לו עלינו לקדוש ברוך הוא, ותראו מה אומרים, בזה בחרת? אומרים לקדוש ברוך הוא, הרי לך מה שבחרת. אתם מבינים מה הם עשו? הם חותכים את המילות של עם ישראל, מחזיקים ביד את הבשר, וזורקים כלפי מעלה בהתרסה לקדוש ברוך הוא, ואומרים לו, זה מה שבחרת? הלך. אבל זה במצח נחושה, זה רואים את ה... ולא מפחדים. ולא רק זה, רוצים שאומות העולם לא יפחדו מעם ישראל, שלא יחזיקו מהקדוש ברוך הוא, לא עלינו שהוא שומר ככה על עם ישראל. רצו שהם יראו מהם ויעשו כמוהם. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, שאחת המצוות של עם ישראל שנכנסים לארץ ישראל, להחריץ זרעו של המלך. המלך הראשון שנבחר לעם ישראל היה שאול המלך. בא אליו שמואל הנביא ואמר לו, יש את מלך הגג ואת המלך, הקדוש ברוך הוא מבקש להשמיד את המלך. לא להשאיר זרע למלך, לא רק לא להשאיר, לא את הגג ולא את הבהמות, כולל הצון. שום דבר לא להשאיר. למה? כי כל מה שיש להם, יש להם את ה... אנרגיה, את הרוח שיש עליהם בדיוק, יש בכל מה שיש להם. הכל להשמיד. לא להשאיר אפילו אחד. נשים יקרות, בא שאול ומרחם על הגג ומרחם על הצון. ולא הורג את הגג. שהיה מלך המלאק דאז. לא הורג אותו. אותו לילה שלא הרג אותו, נשים יקרות, באה שפחה, נכנסה לתוך המקום שהוא היה כלוא בו, והתעברה ממנו. מהגג מלך המלאק, והצאצאים זה המן הרשע והבנים שלו. אלה הצאצאים שלה. אני מחזירה אתכם אחורה, אני מוקחת אתכם בסיפור שדעו מי זה המלאק. זאת אומרת, אם היה הורג את הגג, את מלך המלאק, לא היה המן. לא, נגמר, אין המלאק. אז מי תעברו ממנו? שפחה. באה שפחה, ונכנסה להיריון ממנו, והצאצאים, זה המן. זה אחד מהצאצאים, זה המן הרשע ממגילת אסתר. עכשיו מה עשה שמואל הנביא? שמואל הנביא חתך יום למחרת את הגלימה, חלק מהגלימה משאול המלך, ואמר לו שהנה ככה הקדוש ברוך הוא יחתוך ממך את המלכות. נותן, ייתן את זה לחברך הטוב ממך. זה דוד המלך. נשים יקרות, מה עשה שמואל הנביא? שחט את הגג עם חרב, שחט אותו, אמר מה שהחרב שלך עשתה. לבני ישראל, ככה החרב שלי תעשה לך. זה מידה כנגד מידה. עכשיו בואו נמשיך נשים יקרות. היא כן, כבר זה כבר, יש המשך לזה. אין מה... זה אני... כי הוא לא הרג אותו, היה צריך להרוג אותו לפני שהוא... כמו שאמר הקדוש ברוך הוא. נשים יקרות, אז בואו נסתכל. איך אנחנו יודעים שזה באמת ככה? כתוב ככה. פרשת כי תזכור, אנחנו נגיד את זה השבת הזאת, אתם תראו, יציאו ספר תורה ויאמרו, זכור את אשר עשה לך המלאק, בדרך בצאתכם ממצרים, ועכשיו עברנו במדרש תנחומה, אשר קרחה בדרך, קרחה זאת אומרת, קירר אותך מעבודת השם ואת העמים האחרים, שלא יפחדו, לעשות אותו קר, ויזנב בך כל הנכשלים. מה זה ויזנב בך כל הנכשלים? לקח את כל אלה שהיו... חלשים שנשארו מחוץ לענן. תסתכלו לסופי תיבות, ויזנב בך כל הנכשלים. בואו נרשום ב' ח' ולמד. אני אקח את האותיות ואני אהפוך את הסדר שלהם, ואתם רואים זה כלב. אתם רואים כלב? אתם רואים את המילה כלב? נשים יקרות, המלאק משול לכלב. המלאק זה קליפת כלב. מאיפה מגיע קליפת כלב? אבל לפני שאני מגיע להם, איפה מגיע קליפת כלב? בואו נמשיך. מה זה הנכשלים? אני מפרקת את האותיות שבתוך המילה נכשלים, ואז אתם תראו איך הגיעו חזה לזה. מילה נכשלים זה נחש, פה באמצע. אתם רואים נחש? כן. יפה. ואז מה נשאר לי? מילה. ברית מילה, אתם רואים? כן. זאת אומרת, קליפת נחש גרמה שיקחו את המילה מעם ישראל ויזרקו את זה לשמיים כלפי התרסה לקדוש ברוך הוא לא עלינו. ומי עשה את זה? המלאק. המלאק שנחשב כלב, קליפת כלב.
עכשיו בואו נסתכל. אליפז הרי התחתן עם תמנה, אבל אני רוצה להראות לכם. אליפז התימני אמר לעמלק בלו. זה מילקוט שימוני. ככה כינו אותו, אליפז התימני. אמר לעמלק בנו, בשעה שאמרתי לאבא מי ירש העולם הזה והעולם הבא, אמר לי בני, ישראל יורשים עולם הזה והעולם הבא. אליפז, שהוא התחתן עם תמנה שהבן שלו הוא עמלק. תקשיבו מה אומר לבן שלו. אמר לו, שאלתי את אבי, את אסב, מי יורש את העולם הזה והעולם הבא? אמר אסב, כי הרי הוא לקח את הגשמיות בעולם הזה. אמר אסב, מי שיורש עולם הזה ועולם הבא זה עם ישראל. אל הצה וחפור להם בארות, אומר לבן שלו, הוא אומר לעמלק, לך תעשה להם בארות, והתקן להם דרכים, ותעשה להם דרכים שיכולו ללכת. אם תעשה כן, יהיה חלקך עם הפחותים שבהם. אם תעשה להם ותיישר להם את הדרכים ותעשה להם בארות, בעצם המצווה שאתה עושה כלפיהם, אתה תהיה עם הפחותין שבהם ותבוא לעולם הבא. והוא לא עשה כן, עמלק לא שמע לו, לא עשה כן, אלא יצא להחריב את כל העולם כולו. עכשיו תסתכלו, אמר עשיו לעמלק, זה אליפז, למה אליפז אמר את זה על הבן שלו עמלק? כי אליפז למד אצל יעקב אבינו. ובשבילו יעקב אבינו היה רב שלו, כי הוא למד אצלו. אליפז למד אצל הדוד שלו, אצל יעקב אבינו. לכן כשהסב אומר לאליפז, לך תרדוף אחרי יעקב ותהרוג אותו, לא. מגיע אליפז, אומר, מה אני אעשה? יש לי כיבוד אבא לעשות, להרוג אותך, כי אבא אמר לי להרוג אותך, אבל אתה הרב שלי, ואני לא יכול להרוג אותך. אמר לו יעקב ריחם עליו, שהוא ראה שהוא רוצה למלא מצוות אבא, לקיים מצוות על אבא, אמר לו, תראה, אני נחשב כמת, כל מה שיש לי תיקח, אז נחשב כאילו אני מת, כי אני נחשב כמת, נתן לו את כל הרכוש. כשיורד יעקב ללבן, לבן בודק אותו, אומר, זה יכול להיות. כשבא אליעזר עבד אברהם, בא עם 10 גמלים ורכוש מפה תודעה חדשה, רכוש וזהב וכסף, ושם על רבקה תכשיטים. איפה כל זה? יעקב צריך להיות לו גם כן אותו רכוש. יותר. ואפילו יותר, והולך ובודק אותו, ורואה שאין לו כלום. למה? כי הוא נתן את הכל לאליפז, ואני חשוב כמת. אליפז רצה, אבל תראו, בגלל זה שהוא למד תורה אצל יעקב אבינו, הוא מייעץ לבן שלו. אתה רוצה חלק בעולם הבא? תשרת את עם ישראל. ככה יהיה לך מקום בין הפחותים שבהם ויהיה לך חלק לעולם הבא. מי אליפז, אבא של עמלק, אומר לו לשרת את עם ישראל, כי אליפז היה התלמיד של יעקב אבינו. ולמי הוא אומר לשרת את ה... את לעמלק, לבן שלו. זה העצה שלו, הוא נותן, אלקוט שלמוני אומר, נותן לבן שלו עצה. עוד הפעם, תקשיבו טוב. אליפז התימני אמר לעמלק בנו, בשעה שאמרתי לאבא, הוא דיבר עם אבא שלו, עשיו, מי ירש העולם הזה, מי ירש העולם הזה והעולם הבא? אמר לי, בני, ישראל יורשים עולם הזה והעולם הבא. אלא, הוא אומר לבן שלו, צא וחפור להם בארות ועדכין להם דרכים, אם תעשה כן, יהיה חלקך עם הפחותים שבהן, ותבוא לעולם הבא. ואם לא עשה כן, והוא לא עשה כן, הוא לא עשה את זה, אלא יצא להחריב את כל העולם. מה אמר עשיו לעמלק? למה הוא יצא להחריב את העולם? אמר עשיו לעמלק, גם זה מילקוט שימוני. עשיו עכשיו זה הסבא. הסבא מדבר עם עמלק, עשיו. הוא בא לעמלק. האבא אמר לעמלק, תהיה טוב לעם ישראל. ככה אתה תרוויח, יהיה לך חלק לעם הבא. אבל הסבא, עשיו, כך אומר לעמלק. אמר עשיו לעמלק, כמה יגעתי להרוג את יעקב. אומר, כמה התאמצתי להרוג את יעקב. ולא ניתן בידי. הקדוש ברוך הוא לא נתן לו. תן דעתך לגבות נקמתי. תראו מה זה, הסבא אומר לו, אתה תגבה את הנקמה שלי מיעקב ומהילדים שלו, לא עלינו. והאבא אומר לו, אל תעשה את זה. עכשיו בואו נסתכל, נשים יקרות. מה עשה בינתיים עשיו? אני חוזרת בחזרה לעשיו. עשיו הלך לפני שהוא התחתן, עשיו הלך, כתוב במדרש, מהמדרש הגדול של התימנים, כתוב, הלך לו עשיו אצל ישמעאל, ואמר לו, עמוד הרוג לאחיך. הוא אומר לו, אתה תהרוג את יצחק, ואני אעמוד והרוג לאחי. כי הוא לא רצה, הוא עשה כיבוד אבא, הוא לא רצה להרוג את אבא שלו. אבל הוא רצה להרוג לשלוט בכל העולם. אמר, בא לי ישמעאל הדוד שלו, אתה תהרוג את יצחק, אני ארוג את אחי, את יעקב.
אומר לו, ואנו יורשים את כל העולם. אמר לו ישמעאל, עד שאתה אומר לי שהרוג את אביך, הרוג אתה אותו. אמר לו, אנו מוצאים, אומר לו, למה אתה אומר לי להרוג את אביך, שאני ארוג את אח שלי? תהרוג אתה את אבא שלכם, זה מה שאתה רוצה, אל תגיד לי להרוג את אחי. אומר לו עשיו, תראו זה מתוחכם, אומר לו עשיו, מוצאים שהרג אדם לאחיו, הוא אומר, אם מסתכלים על בראשית, הרי אין הרבה אנשים בעולם, ואני מסתכל על בראשית, אז אנחנו לא רואים שקין הרג את האדם הראשון, אלא הוא הרג את הבל. הוא אומר לו, מוצאים שהרג אדם לאחיו, קין את הבל, אבל לא מצאנו שהרג אדם לאביו, שהוא הרג את אביו. באותו מחשבה הוא ממשיך, במדרש שוחר טוב כתוב, אמר עשיו אחר שישמעאל, הורג את אבי ואני את אחי, אני בא לישמעאל, הורגו והרש את כל העולם לבדי. תסתכלו איזה תוכניות. זה אותו עשיו שאומר לנכד שלו, תן דעתך לגבות נקמתי. זה אותו עשיו שעושה מהמלאק, במקום לעשות, לגרום לו לעשות תשובה, כמו שאומר לו אביו, שיהיה לו חלק לעולם הבא. אומר לו, לא, תגווה את נקמתי, הוא אומר לעמלק. זאת אומרת, נקמה מאיפה? מעם ישראל לא עלינו. שהקדוש ברוך הוא כן יעבדו כל אויביך השם. אמן. אמן. בנות יקרות. עכשיו בואו נמשיך. בואו נסתכל. כתוב בתורה, לא תחוש בשור וחמור יחדיו. פרשת כי תצא. למה לא תחוש בשור וחמור יחדיו? כן, אבל למה אסור? כי אומרים... אומרים ככה, שהשור מעלה גרה והחמור לא. אז גם אם קיבלו פעם אחת ארוחה, החמור יקנה בשור, כי הוא יראה שהוא אוכל עוד הפעם, והוא יגיד, מה זה, הוא קיבל הקדוש ברוך הוא ואני לא מקבל אוכל? זה הפשט, נשים יקרות. למה אסור לחבר? כי אלה שתי קליפות. נכון, כמרנו פה נחש? אז כתוב כך, נשים יקרות. כתוב בסנדרין דף נון ט', חבל על שמש גדול שנאבד מן העולם. אתם יודעים שהנחש היה שמש גדול, שנאבד מן העולם, שאלמלא לא נתקלל, הקדוש ברוך היה מזמן לו לאדם שני נחשים, לא אחד. והיה משגרו אחד לצפון ואחד לדרום. והיה מביא לו אבנים טובות וסנדלפונים. זאת אומרת, זה כל מיני מאכל ונשים מקרות, מה זאת אומרת? שאם הנחש לא היה מתקלל על ידי הקדוש ברוך הוא, ולא היה נגרם המעידה הזאת של החטא של האדם הראשון, הקדוש ברוך הוא היה מזמן שני נחשים, שהיו משרתים את האדם הראשון, היו הולכים לצפון ולדרום, כלומר לכל העולם, לכל הקצוות, ומביאים לו, אולי צריך זוז בכלל מהמקום. הכל מביאים לו, מול המלאכים היו מכינים לו בשר, מביאים לו יין, הכל היה לו לידו. מלך, לא צריך לעשות כלום, הוא רודה בכל העולם, הוא שולט בכל העולם. נשים יקרות. אבל תשימו לב, במסכת סנהדרין פותח חבל על שמש גדול ומסיים בשני נחשים. איך זה מיחיד הפך להיות לשני נחשים? למה שני נחשים? זה נשים יקרות, הקליפה של שני נחשים. הקליפה שאסור לחבר אותה שור וחמור יחדיו. אסור לחבר נשים יקרות שור וחמור. עכשיו, איך נרשום את זה? זה גם שאלה טובה. תודה רבה. כן, אבל אני רוצה לכתוב, אני ארשום כאן, ואחר כך לא נורא. נמחוק וכל זאת, ואנחנו נמשיך מפה. תסתכלו בנות יקרות. מי זה שור ומי זה חמור? אומר יחזקאל, בשרם שר חמורים. הוא מתכוון, נשים יקרות לישמעאל. ישמעאל משולים לחמור. קליפת חמור. עשיו משולים לקליפה של שור. זה קליפה של שור, בנות יקרות. שניהם שורשם מגיע מהנחש. שניהם מגיעים מהנחש. החטא של החמור בא מהחטא של הנחש. אתם שומעים את המילה חטא? והשין של עשיו, של השור, סליחה, מגיע מהשין של הנחש. אתם רואים? זה השין של הנחש והחטא של החמור. מה נשאר? הנון. נון שערי בינה, 50 שערי בינה. זה השער של 50 של טהרה או של אי טהרה. Purity and impurity. זה השער של 50. איזה שער זה? זה שער האמונה. מה התולדה של שור וחמור?
מה יוצא מזיווג של שור וחמור? כששור וחמור מזדווגים, יוצא כלב. כן, וזה המלאק. שור וחמור מהזיווג יוצא כלב. רגע, רגע, בסייעתא דשמיא, איך אנחנו יודעים שזה באמת ככה? בנות יקרות, תסתכלו. בואו ניקח שור, את האותיות האמצעיות של שור וחמור. שור יש וו אות אמצעית, וחמור יש מם וו. אני רושמת את זה כאן, בסדר? וו ומם וו. וו זה 6, מם זה 40, עוד וו זה 6. כמה זה ביחד? 52. כלב, חף זה 20, למד זה 30, בית זה 2, כמה זה? 52, אתם רואים? מזיווג של חמור ושור יוצא כלב. ומה זה ומו? זה הערך המספרי שלהם. וו, מם, וו, ערך המספרי זה 52, זה כלב. מה הסוף? החטא, אמרנו, השין של הנחש, החטא של הנחש, ושני הרשם שמתחברים ביחד, מזדווקים, רש ועוד רש, רש זה 200, ועוד רש 200. כמה זה ביחד? 400. איך בא עשיו על יעקב אחיו ב-400? איש, אתם זוכרים? כנגד זה סגולה מאוד גדולה לומר, אליהו הנביא זכור לטוב, כי בגימטריה זה 400, לבטל את הקליפה של 400 איש שבאו על עם ישראל. זה בסודות של אליהו הנביא זכור לטוב, בכדי לבטל את הרייש ואת הרייש, את שני הרישים האלה, שביחד זה 400, שבא עשיו על יעקב עם 400 איש. תסתכלו. אז איך אנחנו יודעים שעשיו באמת זה שור? כי אם אנחנו ניקח את עשיו ונפתח את האותיות, נרשום את זה במילוי אותיות, אז עין יש לנו, אחר כך יש לנו שין, ואחר כך יש לנו וו. עין זה 70, י' זה 10, נון זה 50, כמה זה ביחד? 130. שין זה 300, י' זה 10, נון זה 50, זה 360. וו זה 6, א' זה 1 ועוד 6, 6 ועוד 6 ועוד 1, 13. תחברו את כל זה ביחד. זה ביחד. 503. 503, נכון? כמה זה שור? שין זה 300. וו זה 6 וריש? 200. 200. 300 ועוד 200 ועוד 6 זה 506. 503 ועוד... שלוש האותיות שבהם כתיב, פלוס שלוש זה 506. לכן הקליפה של עשיו זה שור. אתם רואים שזה שור? זה הקליפה של עשיו. קליפה של עשיו זה שור. והקליפה של ישמעאל, בשרם שר חמורים. למה? כי שור זה גאווה. אני רוצה לשאול שתבינו, שור זה מידת הגאווה. זה שור, יש לו גאווה. חמור... זה החומריות, התאווה לחומר, לחומר בעולם הזה. זה החומריות. אלה שני קליפות, אחד של גאווה ואחד של תאווה. אתם רואים את זה כאן? שור זה ישמעאל אמרנו? שור זה עשיו, ישמעאל זה חמור. איפה יונקים שור וחמור? השור יונק מיצחק, מהקדושה. של יצחק, והחמור יונק מהקדושה של אברהם אבינו. למה? כי אברהם אבינו היה חסד דקדושה. וישמעאל היה חסד דקליפה. ומהצד של הקליפה, זה לעומת זה ברא אלוקים. לעומת זאת, יצחק זה דין דקדושה. אבל עשיו הוא דין נשים יקרות דקליפה. למה התחבר עשיו לישמעאל? כמו שראינו שאומר כאן, איפה כתבתי? והיה לך עשיו על ישמעאל וקח את מחלה. כי אמר לאביו, יעקבני זה פעמיים, פעמיים. פעם לקח לי את הבכורה ופעם אחת את הברכה. אומר עשיו לאבא שלו. מה אמר? כי יעקב אבינו הוא תפארת. יעקב הוא בחיר האבות. יעקב הוא תפארת. תפארת, נשים יקרות, הכוונה יש בו גם חסד וגם דין. יש לו רחמים, יש לו הכל. הוא, הוא, בין,
ויעקב איש תם יושב אוהלים, יושב בין האוהל של אברהם לבין האוהל של יצחק, יש בו את כל המידות. אמר לי, אין, לי יש רק דין דקליפה, אין לי חסד דקליפה. אבל אם אני אתחבר לישמעאל שלא יש חסד דקליפה, לא עלינו, יהיה לי כוח להתנגד ליעקב. כי זה ברוחניות. לכן התחברו ומהם יצא קליפת כלב שזה המלאק. עכשיו נשים יקרות, בואו נמשיך, בואו נסתכל. אנחנו בפורים צריכים לקרוא פרק כ"ב בתהילים. נכון? כן. אלי, אלי, למה עזבתני, נשים יקרות? בפנים, תראו שגם אסתר יודעת שזה קליפת כלב, שהמן זה קליפת כלב. מה היא אומרת? כי סבבוני כלבים. תשימו לב. כי סבבוני כלבים, עדת מרעים, אספר כל עצמותיי. אחר כך שוב פעם אומרת, הצילה מחרב נפשי מיד כלב יחידתי. למי מתייחסת כלבים? זה לא כלבים באמת כלב. זה עמלק. האמן הרשע שרוצה להרוג את היהודים, שהוציא כבר את הפקודה בכל המדינות. שלח פקודה והפיל פור. על זה היא מתכוונת. אבל אז מה היא אומרת? תסתכלו, אספר כל עצמותיי, היא אומרת. אבל מה זה עצמותיי? אומר על זה רבי חיים ויטל בעץ החיים. הוא אומר שהעצמות זה כלים של אורות של הקדוש ברוך הוא. החסידות אומרת, אנחנו מכינים כלים, והקדוש ברוך הוא מוריד אורות לכלים, כי אנחנו זה כלי. הנשמה נמצאת בתוך העטיפה הזאת שנקראת גוף, אז אנחנו מכינים את הגוף להיות כלי לקבל את האורות של הקדוש ברוך הוא. אז אומר, אומר נשים יקרות, אומרת אסתר המלכה, שמי מתנגד לקליפה הזאת של הכלב? מתנגד כל העצמות. איזה עצמות? אז תסתכלו. אני יכולה למחוק? כן, נכון? ולאו הכי כבר לא תמשר לראות הרבה. אני יכולה להבין מה זה הקליפה, הקליפה שאת משתמשת. זה טומאה. טומאה, כן. זה חלק, זה לעומת זה ברא אלוקים. אני לא רוצה לשמש במילה הזאת, אז אני אומרת קליפה. בסדר? זה בדיוק הצד של החוסר טהרה. מאיפה הוא יונק החוסר טהרה? מהקדושה. אין לו קיום בלי הקדושה. הוא יונק לא עלינו מעם ישראל. כשאנחנו מוצאים לשון הרע אחד על השני, מזה הוא יונק. כשאנחנו עושים מצווה ועשינו משהו לא טוב, הוא יונק את המצווה. אתם תראו, אדם לא עלינו לא טוב, ופתאום הוא עושה איזה מצווה. את אומרת, מה זה? בשמיים, איך זה נחשב? תדעו לכם, זה הכל היצר הרע. הוא כבר לקח את כל הקדושה להתקיים, הוא צריך עוד, מאיפה הוא ייקח? ממי שמקפיד על עצמו כל 24 שעות להגיד, ריבונו שלם, סליחה, חטאתי ופשעתי, אמרתי מילה לא טובה, עשיתי משהו לא טוב, שבודק את עצמו, הוא לא יכול לקחת. הוא לוקח ממישהו שרגיל למעוד, שאף אחד מעם ישראל לא ימעד, ממי שרגיל למעוד, אז מה הוא עושה? הוא נותן לו טיפה מחשבות של חרטה, נותן לו לעשות מצווה ומיד מחזיר אותו לאותו מסלול, ואז הוא לוקח את המצווה. מזה הוא מתקיים, ככה עובד העולם. לפעמים רואים רשע שעושה פתאום איזה מצוות, ואת אומרת, וואו, אבל תראי, הוא עשה מצוות. זה היצר הרע שנותן לו חרטה, כי אין לו מאיפה לשאוב את קדושה, אחרת אין לו קיום. הקיום, תדעו לכם, אם אין קדושה, אין טומאה. אין כזה מושג, אין מונח. כשיש קדושה, יש מונח של טומאה. לכן, יהודי שמת באוהל, הוא מתמה. כי יש בו קדושה, אחרת אין מונח של טומאה. גוי לא מתמה, למה? כי הוא, אין לו את המונח הזה. אבל יהודי כן. בגלל שאנחנו כלים ל-620 מצוות, תרי"ג מצוות דאורייתא ושבע מצוות דרבנן, אז אנחנו, יש בנו קדושה. ככה קבע הקדוש ברוך הוא. לכן נשים יקרות, תשימו לב. עכשיו, איפה הגענו? אז איפה מגיעות העצמות האלה של הקדושה? זה החיבור של קודשא בריך ושכנתא. זה חיבור של תפארת ומלכות. תסתכלו. תפארת, מה אמרנו? שיעקב אבינו זה תפארת, נכון? ואמרנו מלכות. מלכות, נשים יקרות, זה דוד המלך. כולם זה קו אמצעי, זה קו של שלום. בספירות של הקבלה זה הקו האמצעי, קו של שלום, קו המשפט. כי מצד ימין, חצי הימני של הגוף, כל זה מימינו של הקדוש ברוך הוא יושבים הכהנים, משמאלו הלוויים. זה חסדים, ימין זה חסד, שמאל זה דינים, באמצע זה שלום. שעושה שלום. נכון, זה הכתר, זה הדעת, דעת את השם עושה שלום, כי מי שיודע את השם לא כועס, לא מתעצבן. כי מה זה כעס? מאיפה מגיע הכעס? חף זה 20, עין זה 70, סמך זה 60, כמה זה ביחד?
140. לא, 150. 150, נכון? 150 בגימטריה זה קוף נון. פלוס הכולל, שזה המילה עצמה, קוף נון א', נכון? זה 151. מה זה קוף נון א'? קנאה. קנה, אתם רואים? אם אין קנאה, אז אין כעס. אם יש קנאה, יש כעס. מה מבטל כעס? תסתכלו, זה ממש ככה, תדעו לכם, כי האותיות הקודש הם המהות של העולם. מהם נברא העולם. החיות שלנו זה מהשם שלנו, מאותיות הקודש, רשום השם שלנו. אז מה מבטל כעס? מקווה. מם זה 40, קוף זה 100, וו זה 6, ה זה 5, כמה זה ביחד? 151. אתם רואים? כעס עם הכולל, 151. מה מבטל כעס? מקווה. אנחנו עושים בריאה חדשה. דעת את השם, אז מה יש לנו פה? כתר, הקו האמצעי זה כתר, דעת, תפארת יסוד, שזה יוסף, ואז יש לנו מלכות. עכשיו אומר הקדוש ברוך הוא, החיבור של קודשא בריך הוא שכנתה, הוא חיבור, נשים יקרות, של תפארת ומלכות. אז איזה שם יש בתפארת של הקדוש ברוך הוא? ישיות קי ואבקי. איזה שם יש במלכות? שם עדנות. אנחנו יודעים, הקדוש ברוך הוא מלך. אנחנו פה זה המלכות. אנחנו צריכים להמליך את הקדוש ברוך הוא עלינו. אז כל שם של יוד כבב, כן, אנחנו קוראים אותו בשם עדנות, לא קוראים את זה בשם הזה. רק הכהן הגדול היה מותר לו לקרוא בשם השם המפורש, בשם השם המפורש נשים יקרות היה מותר לו לקרוא, אך ורק שנכנס ביום הכיפורים לקודש הקודשים. ועוד היו קושרים אותו עם חבל, כי אם היו לו חס וחל הירורים, תראו לכם מה זה, איזה הקרבה, כן, אם הוא מת, שיוכלו לסחוב אותו החוצה, כי אי אפשר להיכנס. בקודש הקודשים, נשים יקרות. כל יביא שורה שנה עם זכות להיות לוי בעם. זה זכות. בואו נרשום את זה בביתי. יוד קי ואב קי במילוי אותיות, זה יוד, היי, ואז וו, ביחד זה מם היי, זה 45 בגימת. כן, אני לא יכולה לחוץ. לא. זה י' זה 10 ו' 6, ד' זה 4 זה 20. זה 6, זה כמה ביחד, עוד אלף זה 1, אני כבר אומר אתכם 6, כן, ביחד זה 6, ואז לי ועוד 6 ועוד 6 ועוד 1 זה 13, ועוד 6 ביחד 45. נלך לעדנות, יש לנו א', ויש לנו ד', ויש לנו א', ד', ד' זה 430, זה 400, זה 434. זה 50, ו' זה 650, ביחד זה 106. לא, אנחנו יודעים מכאן, 13. אז 1, 1. יש לנו 434, נשים יקרות, ועוד 45, כמה זה ביחד? זה 709. 709? אתם בטוחות? זה יותר. 664 ועוד 45. זה 9, זה 0. לא, אז משהו לא בסדר. משהו לא בסדר אז בחישוב. לא מוספת את ה-116. את מה לא ספתי? זה יצא לה 709, אין ככה.
זה יוצא 716 צריך לצאת. עשינו טעות באחד החישובים פה. כי באלף יוצא לך 116. זה לא 111. 116. לא, 80 ועוד 30 זה 110 ועוד 1 זה 111. לא, 434. כאן 50 ועוד 50 זה 106 ועוד 13. עשינו טעות כאן. 10 זה 14. 3 ועוד 1. טוב, אנחנו נדוק את החישוב אחר כך, אבל אני אומרת לכם, בדקתי את זה, זה 716. כל החישוב זה 716, עשינו טעות באחד מהשלבים של החישוב. אבל גם זו לטובה. תסתכלו, מה זה 716? יש לנו 400 שזה תף, 300 שזה שין. יש לנו 10 שזה יוד, ויש לנו 6 שזה וו. זה תף, שין, יוד, וו. זה 716. מה זה תף שין יוד וו? תהפכו את האותיות. ושתי. וואו. תסתכלו. לכן אומרת אסתר המלכה, תקשיבו, כסבוני כלבים, עדת מרעים אספר כל עצמותיי. כי נשמות יקרות, ושתי היא הייתה בדיוק הקליפה כנגד 716 אורות של הקדוש ברוך הוא שיוצאים מהשם יוד קי וו קי ועדנות. זה ושתי. עכשיו בואו תסתכלו, מה זה משיח? מי מתנגד לזה? מי מביא גאולה כנגד ושתי? משיח, מם זה 40, שין זה 300, יוד זה 10, חד זה 8. עשיתי אתמול את החישובים, זה גם יצא 700, אני לא יודעת מה טעינו היום, אבל לא נורא, גם זו לטובה. זה 358, כפול 2. זה 6 ו-1 זה 1, תסתכלו, 716. זאת אומרת, שני משיחים, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, איך הם קשורים לישמעאל והכל? אני חייבת לפתוח לנו, אני מחוק קצת כאן, בסדר? ואני רציתי את ה... אני יכולה למחוק? תסתכלו, בנות יקרות. אני נותנת לכם רק שתראו את השורש של עמלק, מאיפה זה מגיע, למה זה כל כך חמור. אומר הזוהר הקדוש, שהמלחמה של קוגג ומגוג תהיה כעין לעומת המלחמה של עמלק. תתארו לכם, מלחמת העולם השלישית לא עלינו, תהיה כלום לעומת מלחמת עמלק. תתארו לכם מה זה. אמרנו, יש לנו עשיו, ויש לנו ישמעאל. אמרנו, זה שור, וזה חמור. כנגד, ושניהם ביחד, זה הכלב שזה עמלק. ברוך השם. תסתכלו. מי נלחם בעשיו? יוסף. משיח בן יוסף. רק הוא יכול לו. למה? כי כשעמד עשיו ובא יעקב להקביל את פניו, ונתן לכל הנשים לעבור לפניו הילדים, הייתה אז רחל בהיריון בבנימין. פחד יוסף שהיא תסתכל על עשיו הרשע והיא תפיל. מה עשה יוסף? בא ועמד לפניה שלא יסתכל הרשע הזה על אמו. מאחר ועמד לפניה והגן עליה מעשיו, אמר הקדוש ברוך הוא, בידו הוא ייפול. זאת אומרת, משיח בן יוסף הוא כנגד עשיו שהוא שור. כי בחורו שורו, אתם זוכרים, הוא קיבל, הוא שור יוסף. מהברכה הוא שור. משיח בן דוד, אני ורוכב על חמור. הוא כנגד ישמעאל. אני ורוכב על חמור. תסתכלו, מה זאת אומרת רוכב על חמור? רוכב על החומר. תראו כמה זה יפה פשוט, זה, איך הכל מתלבש ביחד. זה פשוט, אתם רואים, זה דוד, משיח בן דוד ומשיח בן יוסף, שני משיחים שבאו להשלים. לכן הקליפה של תף שין, יוד וו, נשים יקרות, זה כנגד שני משיחים. שניים. כי היא מורידה את האורות. או, אתם רואים, היה חסר לי 10. זה לא הוו, זה היוד. לא, חסר חם. זה ה-20 של היוד. כן. אז זה בדיוק 716, עם 45. נכון, עדנות, נגמר ביוד, רשמתי וו, כי רשמתי עדנות. הנה, נכון, לא רציתי לרשום את השם המקוצר, חזק וברוך. אז שכחתי, כשהסתכלתי על זה, לא רשמתי יוד, זה לא צריך להיות וו, זה צריך להיות יוד בסוף. יוד זה 10, וו, יוד עצמו.
יוד וו דל, נכון, תודה. יוד זה 10, וו זה 6 ודלת זה 4, זה 20, נכון, זה 716, הכל יוצא. כי אני רשמתי, כן, זה מה שהיה חסר. כן, חזק וברוך. למה לא עשית כך? נכון. לא, זה השם, לא רציתי לרשום את השם השלם. לא, בגלל שאחר כך אני צריכה למחוק את הלוח, ואז לא רציתי, אז רשמתי עדנות באופן כללי. אז אנחנו רואים נשים יקרות שיוסף, תסתכלו איך הכל קשור. מה זה המלאק? אמרנו, המלאק שמלקק לו עלינו דמו של ישראל כמו כלא. אז בואו תסתכלו. המלאק נשים יקרות גורם לספק וגורם לאנשים לא עלינו להאמין בכל אחר. איך יודעים את זה? כי המלאק עין זה 70, מם זה 40, למד זה 30, קוף זה 100. כמה זה ביחד? 240. כי רם לבבך, אומר הקדוש ברוך הוא, פרשת כתבו. כי רם לבבך, רם לבבך. ושכחת, ושכחת. זאת אומרת, ברגע שקיבלת את הבעל גאווה, אתה שוכח את הקדוש ברוך הוא ואתה עובר כל, עובד כל אחר. מה זה רם? ריש זה 200, מם זה 40, כמה זה ביחד? 240 כמו המלאק. מי צריך להיות רם בעל גאווה? רם? רם על כל הגויים השם. מי רם על כל הגויים? רם על כל הגויים השם. זה לעומת זה ברא הקדוש ברוך הוא. תסתכלו, מה זה ספק? סמר זה 60, פי זה 80, וקוף זה 100. כמה זה ביחד? 240. ספק. הוא גורם המלאק לספק. מה הוא עשה? הלך אחר הנכשלים בתוך עם ישראל, בכדי לגרום ספק לכל האומות, בזה שיש כל אחד, שיש הקדוש ברוך הוא אחד, שהוא בעל העוצמה והוא בעל הכוח, שהוא מנהיג את העולם. ולא בני אדם, גורם לספק. תסתכלו, מה זה כל אחר? אני רושמת א', למד ואחר. א' זה 30, למד זה 30 וא' זה 1, זה 31. אחר, זה, ריש זה 200, ח' זה 8 וא' זה 1. 209. 209 ועוד 31, 240. חוזר בחזרה לעמלק. אתם רואים? זאת אומרת, עמלק זה קליפת הגאווה. כשאדם אומר, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אז הוא שוכח מי באמת בורא העולם, מי נתן לו את הכוח, מי יאיר אותו בבוקר, מי יחזיר לו את הנשמה לגוף, מי נתן לו חסד, הרי הוא בא לכאן לתקן, אז לא מגיע לו בלאו הכי כלום. כל מה שאנחנו מקבלים זה בתנת חינם מהקדוש ברוך הוא, שהוא דואג לנו. עכשיו תסתכלו, חיברנו את השם של אדנות ויוד קי וו קי, וקיבלנו עוצמות, עצמות שהן אורות, מהקדוש ברוך הוא להגן עלינו. נשים יקרות. ועכשיו אתם מבינות למה כתוב לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו? אומרים ככה שהעגל, העגל אמרו עליו שמחציו כלפי ראשו היה כתבנית שור. מחצי הגוף של העגל עד הראש היה כתבנית שור. ואז שור אוכל עשב וכלפי זנבו היה חמור. העגל היה בנוי, העגל שסגדו לו היה חציו, מהחצי, מהאמצע עד לראש היה שור, מהחצי, מהאמצע עד לזנב היה חמור. ולכן כתוב, והן שתי מידות הקליפה. התחברו שתי מידות הקליפה, איזה חיבור של עשיו וישמעאל, שמהם יוצא המלאק. עכשיו תסתכלו בנות יקרות. שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. בפסוק אחר כתוב, לא תשתחווה לכל אחר. נשים יקרות, בואו נסתכל, מה זה אומר? אומרים חז"ל, שמי שמחליף בין ריש לדלת, מחריב את העולם. עד כדי כך. ריש לדלת מחריב את העולם. למה? בגלל הצ'ופצ'יק של הדלת פה. אתם רואים את הצ'ופצ'יק של הדלת? כי תסתכלו, אם כתוב שמע ישראל השם אלוקנו השם, אני מורידה את הצ'ופצ'יק של הדלת, נשאר ריש, לא עלינו, זה כפירה. אתם רואים? כי נוצר במקום אחד אחר. אם לא תשתחווה לכל אחר, אם אני שמה את הצ'ופצ'יק של הדלת פה במקום הריש, במקום אחר הופך להיות אחד. וואו. שם הייחוד. אתם רואים?
לכן מי שמחליף בין דלת לרייש, או בין רייש לדלת, מחריב את העולם. תסתכלו מה זה, החלפת האותיות האלה. מה עושה המלאק? רוצה שיחליפו את זה. המלאק אוהב רש. המלאק מחפש שיחליפו את הדלת ברש ואת הרש לדלת. עד כדי כך, עכשיו תסתכלו. כתבתי לכם כאן, איפה זה? בפרסוף פרשת בשלח כתוב, ויאמר השם, רגע אני אקריא לכם פה בפרסוף פרשת בשלח. פשוט רציתי שאנחנו נראה עד לאן מגיע השורש של המלאק. וכאן רואים את זה בבירור. כן. רגע, בשלח. כתוב ככה, ויאמר השם אל משה, כתוב זאת זיכרון בספר ושים באוזני יהושע. למה יהושע נבחר להילחם? הוא בעמלק. בגלל שיהושע הוא מהצאצאים של יוסף. ומה אמרנו? שרק הוא יכול עליהם. לכן כתוב, כי מחו הם חטא זכר עמלק מתחת השמיים. והוא אומר, כתוב זאת זיכרון בספר ושים באוזני יהושע. אז בואו נסתכל, כתוב זאת זיכרון בספר ושים באוזני יהושע, אם מסתכלים על הראשי תיבות, מקבלים זבוב. אתם רואים? זבוב. אתם רואים את המילה זבוב? נכון? נראה מאוד מוזר, למה זבוב? אומר אחידה, זכותו תגן עלינו נשים יקרות, אומר אחידה כך, בשם רבנו אפרים, זיכרון בספר ושים באוזני ראשי תיבות זבוב, הוא מלך עמלק דאז. גם זבוב וגם כלב. אז זה השם של מלך המלאק. אחר כך היה הגג שנלחם בו שאול. תסתכלו, זבוב. עכשיו תסתכלו, נשים יקרות, זבוב. אני רוצה להראות לכם איזה זכות יש לנו שעשינו סעודת אמנים ואמרנו אמן. כתוב, ואני רוצה לקשור את זה, תראו כמה זה יפה. ואברהם, זקן, בא בימים, והשם ברך את אברהם בכל. מי נלחם ראשון בעמלק, בקליפת עמלק? אברהם אבינו. למה? כי הוא נלחם באמונה בכל אחר. נמרוד אמר המלך שהוא אלוקות, ואברהם אבינו היחיד ונלחם בו. ונלחם וניפץ את האלילים, ומה לא עשה? עמד באור כסדים שלושה ימים בתוך האש, כבשן האש, זה אברהם אבינו. תסתכלו. איך הוא בא לקדוש ברוך הוא? ואברהם זקן בא בימים, בא עם כל הימים, כי כל יום אנחנו בריאה חדשה. אבל עם מה הוא בא? זקן בא בימים, הוא בא עם כל האמן. כל האמנים שהוא אמר. תסתכלו. איזה קליפה הוא שבר, אברהם אבינו? זקן בא בימים והשם. קליפת זבוב? אתם רואים קליפת זבוב? מה ביטל האמנים? בכל, כלב, קליפת כלב. נתת לכם עכשיו ממש זה חידושים. מה הוא ביטל? קליפת כלב. מי זה כלב? המלאק. תראו כמה זה יפה, הקדוש ברוך הוא במשפט אחד מה עושה. מה זה והשם? כל מקום שכתוב והשם אומר הזוהר הקדוש, זה השם ובית דינו. זאת אומרת ש... הדין פלס החסד. בית דין, חסד ודין מסכימים. כשכל מקום שאומרים והשם, זה הקדוש ברוך הוא ובית דינו. זאת אומרת, מידת החסד מסכימה עם מידת הדין, ומידת הדין מסכימה עם מידת החסד. באים ביחד. כן. אז אנחנו אומרים, ואברהם זקן בא בימים, הוא התגבר על קליפת הזבוב, התגבר על המלאק שהוא קליפת כלב. תראו מה זה, תסתכלו טוב. עם מה הוא הגיע עם אמן? מה זה אמן? אמן, זה אמרתם, זוכרים כל העונה אמן, גדול יותר מזה שמברך, אומרת מסרת ברכות. למה? כי אמן זה י' ק' ו' ק' ועדנות. אתם זוכרים? תראו כמה זכויות בשמיים בסעודת אמנים. מה אנחנו עושים? מבטלים קליפת זבוב וקליפת כלב. אתם רואים? אמרנו ושתי כנגד כל ההיא הקליפה מהצד השני. אבל אם נהפוך את
אותיות זה יהיה יתוש. מה עשה הקדוש ברוך הוא? מה עשה הקדוש ברוך הוא לטיטוס? שלח לו יתוש. למוח. תראו, נשים יקרות, איזה חסדי השם. זאת אומרת שאין בריאה בעולם. עכשיו, זה, תבינו, היתוש זה רק סמל בעולם הגשמי. לכולם יש רוחניות מעבר לזה. הקדוש ברוך הוא אוהב את עמו ישראל. אוהב את כל הילדים שלו. אנחנו פשוט צריכים לזכור את זה ולעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא, שהמלאק לא יכניס ספק בלב של אף אחד מעם ישראל. שיש ריבונו של עולם לעולם. והוא מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שבסייעת הדשמיה יביא את משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. וירחם על כל עמו ישראל ויחזיר אותנו על כנפי נשרים לארץ ישראל. ושהקדוש ברוך הוא יביא את המבשר, אליהו הנביא זכור לטוב, תזכרו, מבטל קליפה של 400 איש. אליהו הנביא זכור לטוב, זה חזק מאוד להגיד את זה, נשים יקרות. אני רוצה לברך אתכם בסייעת הדשמיה, אני רוצה להיפרד מכם בעזרת השם בברכה. לעולם ייפרד אדם מחברו בדבר הלכה, יחיד ורבים הלכה כרבים. תברכו.